מה שקורה הוא, זה שבמצב הזה של החסר באינסולין, יש פעילות נמוכה של הליפז. הליפז שמופרש על ידי הלבלב, ומפרק טריגליצרידים. והפעילות הזאת של הליפז מותנית בנוכחות של האינסולין. אז אם יש לי פחות אינסולין, באופן טבעי, הרמה של הטריגליצרידים תעלה בדם, ומי שמכיר חולי סוכרת יודע, בעיקר אלה הטייפ 2, הקצת יותר מבוגרים וכו', איך שהוא, השומנים שלהם היו מסודרים, אבל מגיע שלב, אין שליטה, לא משנה מה הם עושים, לא משנה אם הם אוכלים פחמימות, בקושי אוכלים פחמימות, לפי הגדרה של חנבה או לפי כל הגדרה אחרת, הטריגליצרידים שלהם גבוהים. והם לא עובדים במשקל. מה זה? לא, בשלב הזה אני לא מסכימה איתך, בשלב הזה הם הרבה פעמים מגיעים לכיחשון. הם כמעט כיחשון. זה לא השלב שהם שמנים. השלב שהם שמנים זה השלב שיש הרבה אינסולין. אין לזה טעימה? מה? אין לזה טעימה? כן, כן, זה השליזנדרה. אני חושבת שתצטרכי תיקון אחרי זה. זה לא נורא. אני מוסה. הם בסוף מגיעים אל הפחות נורא. מי שמחזיק מעמד ולא יורק את זה מהפה לפני זה. כמה תארים של זרעים של הצמח שנקרא פלנטגו. פלנטגו פסיליום. בבקשה? זה הפשטן וזה הפסיליום, אתם יכולים לטעום אותה. עכשיו את הפלנטגו הבאתי לכם כדי שתראו אותו, כמה הוא יפה. זה טראקס השורש, כן? זה הפלנטגו מז'ור, הפלנטגו הגדול, ואלה, זה עמוד הפריחה שלו, עם פה יש את הזרעים. עכשיו, אם אתם תעבירו ביניכם ותיקחו קצת ליד, אתם תראו את הזרעים שחורים קטנים כאלה כמו פרק, והקליפות הלבנות זה הדבר התחון שהוא יעבור פה ביניכם לבנבן. והנה, מי שירצה לטעום את זה מפה, אז יש את זה כאן בסקיקים, תשימו קצת בפה, תרגישו את הג'לטין הזה. עכשיו אני... כן, הוא גם מאוד יפה, והוא מתפזר וגדל מאוד יפה בגינה, כך שמי שרוצה באיזשהו גינה יכול לאסוף את הזרעים ולגדל לו צמחים עם עלים ענקים יפהפיים. עכשיו, אבל יש לנו פה ברשימה הזאת עוד המון צמחים שמכילים את המרכיבים האלה של הסיבים המסיסים, כמו למשל השיבולת שועל, וגם אם אני לא אשתמש בשיבולת שועל השלמה, אני יכולה להשתמש בסיבים שלה, שאחוז הפחמימה בו הוא נמוך יותר. יש לי את החילבה, כן, שמכיל את הסיבים המסיסים, יש גוארדה, יש שורש של טיון, כן, טיון דביק, מי שלמד קצת צמחי מרפא, אינולה קוראים לצמח, השורש שלו מכיל גם מרכיבים פוליסחרידים. הצ'יקורי, צ'יקורי, אותו צמח שעושים ממנו את הצ'יקו, המשקה, הקפה, תחליף קפה, בדיוק. מימי הסנה. השורש דומה למדי לבטר שלו, לטראקס, הוא קצת יותר מר, וגם הוא, שכחתי להזכיר אותו שם, אבל הוא גם אחד מאותם צמחים שגם מורידים את רמות השומנים בדם. כן, כן, יש קצת בעייתיות בזה שזה עבר תהליכים של קלייה וכו', אבל בסך הכל כן. רגע, סליחה. תנו לי שנייה, כי אחרת אין שום סיכוי שבעולם שאנחנו נצליח. אגב, יש לנו את הפקטין. הפקטין שנמצא בהמון פירות, ונמצא, אפשר לקנות אותו גם כסיב, בהחלט אפשר לקנות אותו גם כסיב כזה מוכן שאפשר להוסיף אותו. יש לנו את הסויה. הסויה כצמח מזון, יש בה גם פוליסחרידים שיש להם את התפקיד הזה. זה לא נהיה ממש ג'ל כמו ש...
ראינו פה, אבל יש בה, את ה, יש בה סיבים מסיסים, בצורה של התלמידים הוצאו שם בתהליך, יש לו השפעה בגלל סיבות אחרות. עכשיו, בסויה, או הסויה מייצגת לנו את הצמחים של מהמשפחה של הקטניות. זה הזרק משתן. זרק משתן, זה האקסיליום. עכשיו, בקטניות, בדיוק. הקטניות רבותיי מייצגות לנו קבוצת מזון שקודם כל היא שילוב של פחמימה וחלבון. כלומר, זאת פחמימה שעשירה מאוד בחלבון, ולכן האינדקס הגליקמי שלה, למרות הערך הפחמימתי היחסי גבוה, יחסית גבוה, האינדקס הגליקמי שלה הוא נמוך. עכשיו, הקטנים לטובת סכרתיים, יש לה השפעה פנטסטית, מהסיבה הפשוטה שבין החומרים הפעילים יש שם חומרים שנקראים סאפונינים, שאלה חומרים שהם קושרים שומנים וגם סוכרים במעי, ומקטינים את אחוז הספיגה של החומרים האלה. לכן, לכל אדם שיש לו בעיה של רמות שומנים בו, לכל אדם שיש בעיה של רמות סוכרים בו, קטנית, בעיקר בצורה הפשוטה שלה, של השריה ובישול, בלי יותר מדי מניפולציות, כי בעניין של האינדקס הגליקמי נכנס גם הקטע של צורת העיבוד של הסיבים, כמה שיותר תחול, האינדקס הגליקמי יותר גבוה. אז לאכול סלט של מלא ירוקים ובצל ושום